2002. אני בת בכורה מהיחידה הראשונה למשפחה. למרות שהכי רציתי אחות טובה, קיבלתי שתי אחיות במתנה, אורינה. ההורים שלי עשו שחול בחו"ל, אז נסענו לכמה שנים. ראיתי שם מקומות מדהימים ואנשים נפלאים. ועכשיו אני גרה בחשמונאי. ועוד מעט תראו הצצה לדברים הכי חשובים בחיי. אז יאללה, בואו אחריי. מדובר כמובן במסיבת הבת מצווה שלי, שתתקיים בראשון לציון במועדון אוכליסיהו. יואו, שחר, זה נכון שאת מחלקת כרטיסי VIP לבת מצווה שלך? כן. אבל מה צריך לעשות כדי לקבל כרטיס? יש צוותים מסוימים שמתחרים אחד נגד השני בתחרות, ואז הוא גם מנצח יקבל את כרטיסי ה-VIP. רגע, ומתי מתחילים? צאו לדרך, עכשיו. יופי, תקשיבו, קודם כל אתם חייבות לנצח במרוץ הזה, שיהיה לכם ברור. אוקיי, עכשיו, אתם יכולות לבחור לעכב את אחד הזוגות בחצי שעה, אבל אתם חייבות לעשות שתי משימות. אתם מוכנות לזה? כן, ברור. אתם יכולות לקרוא לשתי חברות שיבצעו אתכם את המשימה. כמו שאתם יודעות, אני מגיל 3 בערך רוקדת ג'אז, היפ-הופ. אז המשימה שלכם הולכת ככה. אני ארקוד לכם איזה כמה שמיניות וריקוד, ואתם צריכות לעשות אותו כמוני. זה יהיה קל. כן. אוקיי. עכשיו, מי הזוג שאתם רוצים לעכב אותם? אני מציעה לכם את ההורים שלי. כן. אוקיי. כאן כתוב לכם איפה המשימה שלכם מתחילה. גבי, תחי. בסדר. אני אקריא ואת תתקשרי אליהם. המשימה שלכם מתחילה בבית של שחר, מערו לשם. מהר. תקשרי אליהם. רוני? נועה? אנחנו צריכות עזרה במרוץ הבת מצווה. הן באות? שנייה. אנחנו צריכות עזרה במרוץ הבת מצווה של שחר. אנחנו צריכות לריקוד, שתעזרו לנו. אנחנו באות לבית של שחר. טוב, ביי. עצרנו. כל הכבוד. מה המשימה? נו, מה המשימה? אז אתם זוכרים שתמיד הסגרתם אותי בדברים שקשורים לספורט, כמו למשל סקי וריצה וכמובן שאופניים? אז אני חושבת שאני צריכה לאתגר אתכם עכשיו. אז המשימה שלכם היא ככה. אתם צריכים לרוץ מפה עד הבית, ורק אחרי זה לרדת לקחת אופניים, לנסוע עד בריכת גזר, לשחות 10 בריכות. 10 בריכות? ולחזור משם עד אליי הביתה בריצה. וואי. טוב, זה לא כזה בשמיים, לא עשית עכשיו חצי מרתון. ואת גם מורה לספורט ורצה. יכולים לעשות את זה. אפשר לצאת? רגע, יש לכם פה הפתעה. בוא נראה, הפתעה זה דבר טוב בדרך כלל. איזה באסה. מה זה? אני לא מאמינה. מה שזה אומר זה שאחד הזוגות עקב אתכם. מי מהזוגות האלה נתן לנו פה עצור? יש לכם חצי שעה לחכות פה. מה זה? עצור 30 דקות לחכות עכשיו? כשהחצי שעה הזאת עוברת, יכולים להמשיך. בוא לצל. איזה צל? בוא נתאבד בשמש. אמנון!
בוא, אני חושב שמצאתי. שחר, מצאנו! יש! אוקיי, את המסיבה הבאה יראה לכם המדריך של הצופים עידו. בהצלחה. תקשיבו מה אתם הולכים לעשות. יש לנו פה סצנריות וחבלים, ומה שאתם תצטרכו לעשות זה לכתוב את השם של שחר מהסצנריות האלה. אחרי שתעשו את זה אני אאמן אתכם מורל של השבט, ואתם תצטרכו לשיר אותו בדרך הכי מקורית שאתם יכולים. בהצלחה. סבבה? שרות אבל אמנון מומחה, אין לנו בעיה, הוא היה בצפים. תכף נראה. דקות עברו, נו. בסדר, יש עוד 20. תן להם בראש, אל תדאגי. כל הכבוד. אתם מטיילים הרבה בעולם, אז זה המשימה תהיה קשורה לזה. המשימה הולכת ככה, אתם רצים לבית שלי, ויש שם מפה גדולה, כל העולם, ויש שם גם תמונות שלי בכל ארץ. תצטרכו לקחת כל תמונה ולשים על המפה שבו הצטלמתי שם. אוקיי, בהצלחה, צאו לדרך. יאללה, ביי. אוקיי, אני אראה לכם כמה צעדים מתוך ריקוד, ואתם תצטרכו לחכות אותי לעשות בדיוק כמוני. Let's move. Let's move. הזמן לא זז, יאללה. לא זז. כמה זמן עבר אצלך? 20 דקות, עוד 10 דקות. סיימנו! אוקיי, כל הכבוד. עכשיו לחלק השני של המשימה. טוב, אז אתם תצטרכו עכשיו לשיר מורל של השבט באיזה לחן שאתם רוצים, אני אגיד לכם את המילים. אז המילים זה: אני אליל, לא מכונאי, אני מבית חשמונאי, אני שולט, אותי תואר, אני משבט להב. בהצלחה. אתם את התמונה לאיפה ששחר ביקרה בו עד הגיל שבו היא חוגגת עכשיו. עיר. זה עיר המחברת פה. זה מוכר לי. זה פארק של הרועי... לא זוכר איך קוראים לו. אוקיי, שחר בת 3, יוון. מה הנוף הנשקף ברקע בגיל של אורי? הקרמלין, רוסיה. איזה אתר? זה בשוויץ. שוויץ. לא יאמן, את לא בת 12? איטליה. הפארק הזה זה הפארק שהיינו בווינה, שאימא שלה איבדה את הטלפון בווינה, וזה נראה לי כמו באוסטריה. הנה הדגלים של אוסטריה. לא יאמן, כמה מקומות הייתה בהם. יאללה, עוד סיימנו, בוא, באיחור גם ככה. אבא, אמא, נגמרה לכם החצי שעה. רוצו, תתחילו את המשימה. אנחנו מוכנים! בהצלחה. 3, 4, אני אליל, לא מכונאי, אני מבית חשמונאי, אני שולט, אותי תואר, אני משבט להב.
כל הכבוד, סיימתם, רוצו לקו הסיום. יאללה גבי, צריך להחזיק ולהסתלם. יאללה, 3, 4, चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे और चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे चुपके चुपके חייבים להגיע ראשונים. מה אתה אומר? תסגור? מה הקשר עכשיו? תקחי כבר מכנסיים וחולצה, זה לא יעשה אותך יותר מהירה, אם תהיי יותר יפה. טוב, יאללה. תקשיב, אדום, רגע, אנחנו אדום, אחת החייבים, אדום, אני מתכבש. קדימה. צריכים להמשיך, קדימה. קדימה, למשימה! יאללה, לאופניים. קדימה, קדימה. לא מאמין, יש לי פאנצ'ר. מה? לא מאמין, כן, תראי. ירד כל האוויר. מה הפאנצ'ר עכשיו? נו, באמת. נביא כלים, יאללה, נסדר את זה. זרוק, זה עוד לא נגמר, קדימה, יאללה. מה זה פאנצ'ר עכשיו? הגענו! אתם הגעתם נו! למקום נו! השלישי. לא יכול להיות! בוא נעשה את עוד הפעם מחדש. מה לא היה בסדר? אני מצטערת, אבל אתם יכולים לבוא לאירוע משפחתי. תודה רבה לך שחר! שלום, כל הכבוד. השלמתם את המשימה. אוקיי, אתם הגעתם למקום השני. אבל כפיצוי, אחד מכם יכול להיות הורה מלווה באוטובוס. יאללה, ביי, נתחיל את הבת מצווה. ביי. אני לוקח, כאילו, ללוות, אני בא איתך, אני לוקח. אתם הגעתם במקום ראשון. נו, איזה מקום? ראשון. רביעי ואחרון. אוי, איזה פאס. ולכן לא תוכלו להגיע לאירוע. מה, לא נוכל להגיע? רגע, אבל זה האירוע הכי חשוב. בעצם תוכלו לבוא, לשלם את הצ'ק כמובן. ברור. אתם הגעתם למקום הראשון! יאללה ביי! נתראה בבת מצווה! שחר בת מצווה שמח ואני אוהבת אותך. מזל טוב.